תורת החשמל להנדסאים, שיעור מספר 59. בשיעור זה נמשיך את הנושא של מקורות מתח מעשיים. ניקח דוגמה 13.5. שמונה תאים מחוברים בטור. רק להזכיר לכם שתא זה מקור מתח בסיסי, וכאשר מחברים מספר תאים ביניהם, נוצרת הסוללה. כל תא נתון לנו כוח אלקטרומני של 3 וולט, והתנגדות פנימית R קטן 0.2 אום. מבקשים לחשב מה קורה כל אחד ממדי הזרם ומדי המתח, כאשר נתון לנו שהמודדים הם אידיאליים, כלומר המדידה שלהם מדויקת. פעם אחת כאשר המפסק פתוח, ובסעיף ב' כאשר המפסק סגור. נתחיל עם סעיף א', כלומר המפסק פתוח, איתות השווה למתח של המודד, וגודלו N, כלומר מספר התאים כפול כוח אלקטרומניה של 1. יש לנו 8 תאים, כפול 3 וולט כל אחד, יחד ייתן לנו E-total 24 וולט, וזה גם מה שמודד מד המתח. מכיוון שהמפסק פתוח, אין זרם במעגל, ולכן מד זרם יראה 0 אמפר. בסעיף ב' סוגרים את המפסק. ההתנגדות השקולה, R קטן total, יהיה שווה מספר התאים כפול התנגדות של אחד מהם. מספר התאים הוא 8 וכל אחד 0.2 אום, לכן התנגדות פנימית שקולה 1.6 אום. קיבלנו מעגל שקול, שבו E total שווה ל-24 וולט כפי שחישבנו בסעיף א', והתנגדות הפנימית 1.6 אום. הזרם שימדוד המודד, מד הזרם, יהיה שווה לזרם במעגל. כלומר, לפי חוק אוב, E-total לחלק ל-R גדול total. E-total הוא 24 וולט, לחלק ל-R total שמורכב בשתי נגדים, מ-R קטן total ועוד RL. R קטן total הוא 1.6 אום, ועוד RL 1.4. כלומר, זה יהיה שווה ל-24 לחלק ל-3, ייתן לנו 8 אמפר. מד המתח ימדוד למעשה את מפל המתח על נגד RL. כלומר זה יהיה שווה לזרם שזורם כפול התנגדות RL. הזרם הוא 8 אמפר כפול RL 1.4 אום ייתן לנו שמד מתח מודד 11.2 וולט. נבדוק עכשיו את מה קורה עם הקיבול השקול בחיבור מקורות מתח בטור. אנחנו מבדילים בשני מקרים. מקרה ראשון, שכל המקורות מתח זהים בקיבול שלהם. מקרה שני, שמקורות המתח שונים בקיבולם. כאשר כל המקורות זהים בקיבולם, הקיבול השקול שווה בעצם לקיבול של מקור מתח אחד, מכיוון שרק מקור מתח אחד מזרים זרם דרך הצרכן. ניקח דוגמה 13.6. שלושה תאים מחוברים בטור. כל מקור מתח הוא בעל 4 וולט, וכל אחד מההתנגדויות הפנימיות הוא 0.4 אום. הקיבול של כל תא הוא 9 אמפר שעה. למערכת הזאת חיברו נגד צרכן של 2.8 אום. מבקשים לחשב את הקיבול השקול של הסוללה. הזרם שיזרום במעגל יהיה שווה לפי חוק אום ל-E total חלקי R total. לכן זה ישווה ל-E total חלקי R total שמורכב בשתי נגדים, R קטן total ו-RL. E total שווה ל-N כפול E, ו-R קטן total שווה ל-N כפול R קטן. לכן זה ישווה ל-3 כפול 4, לחלק ל-3 כפול 0.4, ועוד RL של 2.8 אום. נעשה סיכום, נקבל ששווה ל-12 חלקי 4, כלומר 3 אמפר. הקיבול שווה ל-I כפול T. הזמן T1 של סוללה מספר 1 יהיה שווה ל-Q1 חלקי הזרם I. כלומר, הקיבול של הסוללה הראשונה לחלק לזרם שעובר דרכה. הקיבול הוא 9 אמפר, שעה, לחלק לזרם 3 אמפר. כלומר, הסוללה הראשונה, זמן העבודה שלה יהיה 3 שעות.
גם הסוללה השנייה, זמן הפעולה שלה יהיה זהה. כלומר, Q2 חלקי I, וגם אצלה הקיבול הוא 9 אמפר שעה, לחלק לזרם 3 אמפר, נותן לנו 3 שעות. מכיוון שכל התאים זהים במטען שלהם ובזרם, גם הסוללה השלישית, זמן העבודה שלה יהיה T3, שווה ל-3 שעות. לכן Q total יהיה שווה לזרם כפול הזמן, הזרם הוא 3 אמפר, כפול 3 שעות, ייתן לנו 9 אמפר שעות. בעצם בתרגיל ראינו שבסוללה טורית שמורכבת מתאים זהים, Q total יהיה שווה ל-Q של תא אחד בלבד. כאשר המקורות לא זהים בקיבולם ומחוברים בחיבור טורי, הקיבול השקול יהיה שווה לקיבול הקטן ביותר שמחובר, מכיוון שהוא יהיה זה הראשון שיגמור את המטען, ואז הזרם יפסק במעגל. כלומר, בסוללה טורית, שהקיבול של כל אחד מהתאים אינו זהה, Q total יהיה שווה ל-Q מינימום, כלומר ל-Q הקטן ביותר של אחד התאים. כאשר מחברים שני מקורות מתח בקוטביות הפוכה, כלומר או מינוס למינוס או פלוס לפלוס, נקבל חיבור שנקרא חיבור אנטי-טורי. הקוטביות תיקבע בסוללה לפי התא הגדול ביותר. כלומר, E total יהיה שווה לכוח אלקטרומיני הגדול פחות כוח אלקטרומיני הקטן, וההתנגדות הפנימית, R קטן total, יהיה סכום ההתנגדויות, R1 ועוד R2, מכיוון שלהתנגדויות אין קוטביות. נפתור דוגמה 13.8. 5 תאים בעלי כוח אלקטרומיני של 3 וולט, והתנגדות פנימית של 0.2 אום, מחוברים בחיבור טורי כמסורטט באיור. מבקשים למצוא את הזרם במעגל. אם נסתכל באיור, אנחנו רואים שמקור מתח אחד הפוך. מקור מתח אחד הפוך זה אומר ש-E total יהיה שווה ל-E ועוד E ועוד E ועוד E פחות E. כלומר, כל אחד ממקורות המתח ההפוכים מבטל גם מקור מתח באותו כיוון. זה אומר ש-E total יהיה שווה בעצם לשלושה תאים של 3 וולט, כלומר סך הכל 9 וולט. למרות המקור ההפוך, מבחינת התנגדויות אין שינוי. לכן ההתנגדות הפנימית שוות הערך תהיה מספר התאים כפול התנגדות של 1, כלומר 5 תאים כפול 0.2 אום כל 1, ייתן לנו שהתנגדות פנימית היא 1 אום. קיבלנו סרטוט שמקור מתח שווה ערך, שהיא טוטל הוא 9 וולט, התנגדות פנימית 1 אום, והצרכן שמחובר בהדקים של 2 אום. לכן הזרם I במעגל זה יהיה שווה ל-E total חלקי R total, כאשר במקום R total אני אציב התנגדות פנימית שוות הערך R קטן total ועוד RL. לכן זה יהיה שווה ל-9 וולט E total, לחלק ל-1 ועוד 2 אום RL, יהיה שווה ל-9 חלקי 3, סך הכל 3 אמפר. זהו סוף שיעור מספר 59. וגם בשיעור הבא נמשיך לעסוק בנושא מקורות מתח מעשיים. ניתן לרכוש את ספר תורת החשמל זרם ישר להנדסאים, שעליו אני מבסס שיעורים אלו. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-333-10.